שלום לכולם, פרשת ואתחנן, תשפ"ד. התמונה של הסרטון היא פנים בית הכנסת של אור החיים הקדוש ברובע היהודי בירושלים. אני אתחיל להכניס תיאורים של התמונות שאני שם והקשר לפרשה או לא. טילים נופלים בים ובאזורים אחרים ללא נפגעים בנפש לעם ישראל, ברוך השם. מחבלים מתפוצצים על עצמם בתאונות עבודה, שחרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה עליהם לבדם. לנו נותר רק להודות על השם מלחם לכם ואתם תחרישון, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. פסוקים משמות ומתהילים. לתודה והודיה להשם ולזכות עם ישראל וחייליו וכוחות הביטחון שלו, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. תקציר פרשת ואתחנן. בפרשה מופיעים כמה מיסודות התורה. משה מתחנן להשם להיכנס לארץ ישראל. שימו לב, זכינו למה שמשה רבנו לא זכה ודורות רבים לא זכו. צריך להכיר תודה, זה לא מובן מאליו. הקדוש ברוך הוא עוצר אותו מלהמשיך בתחנוניו אחרי 515 תפילות ממספר סיבות. אחת מהן היא שאם היה ממשיך בתפילתו הייתה נענית, וזה היה יוצר בעיות אחרות, אבל מאפשר לו להביט עליה מרחוק, בדומה אולי לראיית לוויין, ולחזק את המנהיג הבא, יהושע. משה ממשיך עם המלצות לעם להקשיב וליישם את התורה, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, ולא לעבוד עבודה זרה. תזכורת למעמד הר סיני, זכרו, זהו מעמד שלא היה כמותו מעולם, ושוב, אל תשכחו את המצוות. משה חכם ונביא ויודע כמובן שכן תשכחו בשלב מאוחר יותר, לאחר שתתרגלו לטוב ונושנתם בארץ, ותעשו הרע בעיני השם ותחויבו גלות. זכרו את הניסים במצרים ויציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא בחר בנו, שמרו מצוותיו ונאריך ימים בטוב. הבדלת 3 ערי מקלט לרוצחים בשגגה. משה חוזר על מעמד הר סיני ו10 הדיברות בפני כל ישראל. בפרשה גם מובאים פסוקי שמע ישראל בפסקה הראשונה מתוך 3. בסוף יש תזכורת לכל הטוב שקיבלנו בארץ ישראל, זהירות מעבודה זרה, אתם עם קדוש להשם, והשם בחר בנו להיות לו לעם סגולה מכל העמים, מאהבתו אותנו וזכות אבות. נקודה למחשבה. אתגרים מאתגרים בחיים. משה רבנו יודע שעם ישראל יגיע לצערנו למצב קהות חושים וריקנות רוחנית בעקבות שפע גשמי רב. יש הרבה דוגמאות, למשל בני עשירים, זוכים בלוטו שמאבדים את חברי משפחתם ולעיתים אף את כל כספם לאחר הזכייה וכדומה. איך אפשר להתמודד עם גישה לא נכונה לשפע גשמי שמובילה בסופו של דבר לריקנות? ומה הגישה הנכונה להתמודד עם זה? מוזמנים לשתף בתגובות, רעיונות כרגיל בסוף. מטבע לשון, פתגם מהפרשה, באחרית הימים. ההמשך הוא, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אחרית הימים בפרשה, כי אל רחום השם אלוקיך לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. כותב אור החיים הקדוש מילים נפלאות, ואולי שזו טענת מיכאל, סוגריים המלאך, שר ישראל, שהביא בזוהר הקדוש מפרשת נוח, שהרי באו אחרית הימים ומצאו אותם כל הדברים, ולמה לא יעורר השם ליבם לשוב. ופירשתי במקום אחר, ותקשיבו עכשיו למילים היפות. בעינינו להשם צופיות, לפתוח אוצר רוח טהרה, לפקוח עיניים עיוורות, ולהטות לבבות עם השם, להכיר נעימות, ערבות ידידותו. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, רק ישמר לך וכו', פן תשכח וכו', והודעתם לבניך ולבני בניך. כותב בעל הטורים, הוא מלמד אותנו בצורה קצרה ולעניין, דרך ארץ. נרך בידי ונרי בידך, אם תשמור נרי, אשמור נרך. פסוק מיוחד מהפרשה. הפסוק החותם את חציה הראשון של תפילת עלינו לשבח. וידעת היום והשבותה לבביך, כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, חיים כולכם היום. על הקשר ההדוק בין גוף לנפש כותב אור החיים הקדוש על המילה כולכם. במעמד הר סיני כל אחד ואחד בעם ישראל היה שלם לגמרי בגופו, בלי איבר במרכאות גרוע, בין מומי הגוף ובין מומי הנפש. שמום שבגוף יגיד על פגם הנפש,
כי אין מום שאין דמיונו בנפש. אז למי שרוצה להיות בריא יותר, קחו אולי את העצה של אור החיים הקדוש ותחשבו מחשבות בריאות ותדמיינו דמיון בריא יותר. טיפ שני, ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם. מה מותר האדם מכל הברואים? כותב הספורנו, והנה אין לשום נמצא זולתי, להשם יתברך ולאדם בחייו שום כוח רצוני. שימו לב, להשם ולאדם, אבל רק בחייו. אחר כך אנחנו כנראה יותר דומים לרובוטים. כוח הרצון שאותו הסביענו השם, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, פסוק מתהילים, קמ"ה, שעם ישראל יזכה בעזרת השם לרצון נכון לפניו יתברך. תשובה לנקודה למחשבה, קהות חושים וריקנות רוחנית בגלל שפע רב שלא מצליחים להתמודד איתו. איך מתמודדים בצורה נכונה? ללכת לקיצוניות שנייה, התנזרות. קודם כל התורה לא ממליצה להיות נזירים, למרות שהתופעה קיימת בצורה מועטת ומוגבלת ביהדות. הפוך, עלינו לדעת ליהנות מהשפע העצום שהבורא מרעיף לנו, אבל בצורה נכונה. פשוט, ולא פשוט בכלל, להבין ולהפנים שכלום לא שלנו, אלא מהקדוש ברוך הוא. ואז למשל את הצדקה שנותנים, לא מיד תופכים לעצמנו על השכם, אלא מבינים שאנחנו שליחים, שמחזיקים את השפע באופן זמני, כדי להעביר אותו הלאה, וכן הלאה. תרתי משמע. שני פסוקים מדברי משה רבנו באים לעזרתנו. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו. פסוק שני, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, שנזכה שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.